אוקיי, המטרה תהיה לדבר על קוצב לב, קרדיאק פייסמייקר. אנחנו נתחיל מזה שקודם כל מה זה קוצב לב, זה איזשהו מכשיר קטן שאתם רואים אותו פה, שאפשר להשתיל אותו ואפשר גם לשים אותו חיצוני, תלוי באיזה מצב אנחנו, ויש לו אלקטרודיות שמגיעות ללב ויושבות שם בלב ומקצבות אותו בהתאם למה שאנחנו רוצים, גם אם חשות את הקצב בדרך כלל. אז המטרה שלו, כמו שזה נשמע, ליצור קצב לב מתאים, למשל באנשים עם ברדיקרדיה משמעותית, הוא יכול הוא לתת את האותות החשמליים וככה ליצור קצב יותר סביר. שוב פעם, אפשר להשתיל אותו ואז זה אימפלנטבל קרדיאק פייסמייקר, או אפשר לעשות טרנסורסיק פייסינג, בעצם לקצב מבחוץ, כמו למשל שקורה בברדיקרדיות משמעותיות, מישהו מגיע למיון עם AV בלוק דרגה 3 והוא עכשיו מאוד במצב סימפטומטי משמעותי, אז אפשר עד שמשתילים לו לשים לו קוצב חיצוני. אוקיי, אפשר להשתיל את הקוצב דרך ניתוח תורקוטומי או טרנסוונוסלי דרך צנתור כזה. אוקיי, זה הלידים, כן? ואת הקוצב עצמו אפשר לעשות חתך קטן באור באזור הזה ולהשתיל אותו פה. טוב, זה על קוצב לב. עכשיו אינדיקציות לקוצב לב, אתם תוכלו לראות שיש כמה אינדיקציות לקוצב לב, באמת שאני די רוצה להראות לכם אותם, אבל באופן כללי, ברדיקרדיות סימפטומטיות, בין אם זה סינוס נוד דיספנקשן, נקרא לזה סינוס דיס, או למשל AV בלוקים שהם מדרגות גבוהות, AVB, למשל דרגה 2 או ביט 2 או דרגה 3, אלה מקבלים קוצב כשהם acquired, כשהם נרכשים ואין איזה משהו הפיך שאפשר לתקן אותם פיזיולוגית, אז שמים להם קוצב. סינוס דיספנקשן שגורם לברדיקרדיות. האמת שיש גם טכיאריתמיות, שמה שהקוצב לב יכול לעשות זה נגיד הקצב לב מהיר, אז הקוצב לב יכול לתת קצב עוד יותר מהיר, לעשות אוברייד לטכיקרדיה, ואז לאט לאט להוריד את הקצב לקצב נורמלי וככה להתגבר על הפרעת קצב המהירה. יופי, אלה בגדול האינדיקציות. יש גם cardiac resynchronization therapy, שזה לאי ספיקות לב שהם עם ejection fraction מתחת ל-35%, שיש LBBB ודרגת נייה, כלומר עד כמה האי ספיקת לב חמורה היא דרגה 2 או 3, תחת טיפול מיטבי, אז גם שמים cardiac resynchronization therapy. ואולי אני אראה לכם רק רגע את האינדיקציות, איך זה נראה, כדי שתראו, יכול להיות די נחמד. הנה, אינדיקיישן. אז סינוס נוד דיספנקשן, שגורם לסימפטומטיק ברדיקרדיה, שקשורים לברדיקרדיה, AV בלוק נרכש דרגה 3 או 2 או ביט 2, טכיאריתמיות, כמו שאמרנו, תראו. זה יכול להיות טכיאריתמיה שאנחנו פשוט מתגברים על האריתמיה בקצב מהיר יותר ואז יורדים לאט לאט. Acute myocardial infarction שקוראים ל-AV בלוקים, דרגות גבוהות, second degree type 2 ו-high degree 3, fascicular and bundle branch block, alternating bundle branch block, גם זה אינדיקציה, לא הכי הבנתי את הדבר הזה, אבל בסדר. Congenital hair disorder, למשל AV בלוקים, שהם גורמים סימפטומים, שימו לב שב-acquired AV block, פה הוא לא דורש סימפטומים, any acquired high grade, third degree או second degree type 2, regardless of symptoms, וזה לא קשור למשהו הפיך פיזיולוגית. אוקיי. מה יש לנו פה? את האחרים מה דיברנו? כאילו כאן דיברנו, congenital heart disorder דיברנו, hypersensitive carotid sinus syndrome, זה שפשוט יש להם סינקופה חוזרים מזה שהקרוטית שלהם מאוד מאוד רגיש, ואז זה גורם להם לאסיסטולת כמה שניות, אז אפשר לשים גם קוצב. אחרי קרדיאק טרנספלנטיישן, השתלת לב, זה יכול להיות להם ברדיקרדיות סימפטומטיות, ואז אפשר להשתיל, כשלא מצפים שהברדיקרדיה תעבור בזמן הקרוב. היפרטרופי קרדיומיופתי, זה כמו אינדיקציות לסינוס נוד דיספנקשן, או ל-AV בלוק, שסינוס נוד דיספנקשן, כמו שאמרנו, זה סימפטומטיק ברדיקרדיה ודברים כאלה. ויש לנו עוד משהו, זה הקרדיאק רזינכרוניזיישן תרפי, שזה טיפול לאי ספיקות לב. אתם רואים עם אג'יקן פאקשן מתחת ל-65, LBBB, QRS רחב מעל 0.15, NIA 2.3, תחת אופטימל תרפי.
אוקיי? אלה אינדיקציות. ואם כבר, אז אתם תראו שכשמגדירים קוצב לב, אז יש הרבה קוצבי לב, ומתכנתים אותם. איך אני יודע מישהו מגיע עם קוצב לב? איך אני יודע איך הוא תוכנת? האם הוא משפיע, הוא חש את שתי, גם את החדר וגם את העלייה? או האם הוא חש רק את החדר, רק את העלייה? האם הוא מקצב רק את העלייה, רק את החדר? ואיך הוא מקצב? האם הוא עושה קיצוב של החדר, של העלייה? בואו נראה איך זה קורה. אז כדי להגדיר את זה, אז יש לקוצבי לב שמות. יש להם 3 עד 5 אותיות, לא חייבים את כולם. אתם יכולים לראות פה 1, 2, 3, 4 ו-5. ואתם יכולים לראות שנגיד 1, האות הראשונה בקוצב לב, בשם שלו, מגדירה את ה-chamber paste. האם הוא עושה פייסינג רק לאטריום, רק לעלייה, גם רק לוונטריקל, רק לחדר, או גם וגם. זה D, dual. האם הוא מרגיש עלייה, חדר או גם וגם? האם הוא עושה אינהיביציה למשהו שהוא מרגיש, או האם הוא עושה טריגרים לאיזה סטימולציה, או האם הוא עושה גם וגם? למשל, for even sensed in the ventricle inhibits, for even sensed in the atria triggers. או שבעצם הוא O, עושה none. Rate modulation, האם יש לו rate modulation, או multi-site sensing. אז הכי שכיח, אלה הקוצבים מסוג ה-DDD ו-VVI, כלומר, מה זה DDD? שהוא מרגיש גם את החדר וגם את העלייה, דואל, שהוא עושה פייסינג גם לחדר וגם לעלייה, ושהוא עושה אינהיביציה או טריגרים גם לחדר וגם לעלייה. VVI זה אומר שהוא עושה ונטריקל ונטריקל ואינהיביט. מרגיש את החדר, נותן רספונס לחדר, ועושה אינהיביט במקרה שיש, אני מניח שהכוונה היא לאיזה קצבים שמגיעים מהחדר, אז מן הסתם הוא עושה אינהיביט לכל מיני ונטריקולר פרמט שהוא ביט, או VT, או כל מיני דברים כאלה. הוא לא רוצה שהחדר ייתן מקצב משלו, הוא רוצה שהעלייה תיתן את המקצבים. אוקיי, בואו נחזור לסימון כדי שאני אוכל לסמן. יופי, אז הבנו איך מגדירים את השם של הקוצב לב, הבנו קצת את האינדיקציות לקוצב לב. הנה, אתם רואים 3 עד 5 אותיות. הכי שכיח זה ה-VVI וה-DDD. עכשיו יכול להיות complication, סיבוכים ל... קוצב לב, רק בואו נראה פה תמונה, כמו שאמרנו, הנה הקוצב לב, הנה הוא מגיע, ואחד האלקטרודות נחות בחדר, ואחד בעלייה הימנית. אוקיי, complication. אז יכול ליצור טכיקרדיות, פשוט שהקוצב לב גורם לבן אדם להגיע לטכיקרדיות גבוהות מדי, האמת שזה באמת רואים די הרבה. זה פשוט קורה מזה שהקוצב לב משום מה מרגיש כל מיני... דברים, כאשר הם rate modulating pacemaker. זוכרים שאמרנו שבאחד האותיות יש לנו rate modulation. אז rate modulation pacemakerים שיכולים מכל מיני סיבות, למשל יש איזה magnetic field סביב הבן אדם, או הוא נמצא הרבה זמן בתוך איזשהו, לא יודע, ליד מגנט גדול, אז או שהוא מרגיש כל מיני מתחים מאשרים או דברים כאלה, ואז יש איזה סייקל, הוא יכול להיכנס לאיזשהו סייקל כזה, שהוא פשוט עושה סטימולציה שוב ושוב ללב, וגורם לבן אדם להיכנס לטכיקרדיה. אוקיי. יש גם מה שנקרא pacemaker syndrome, חוסר סינכרוניזציה של ה-AV node, שהוא נגרם מזה שיש ventricular pacing, ואז יש כל מיני תופעות סיסטמיות, כל למשל וגו-צרברל, כלומר מרגישים lightheadness, neck pulsation, dyspnea, בדרך כלל עושים סינכרוניזציה של ה-AV node על ידי atrial pacing, או על ידי DDD או VDD, בדרך כלל DDD, כדי לטפל בפייסמייקר סינדרום. אוקיי, וכמו שדיברנו על זה, יכול להיות כל מיני דברים מה-environment, מהסביבה, שיכולים לגרום לקוצב לב קצת להפריע לו, כמו למשל MRI. הם רואים פה ש-MRI יכול להיות סייף אם הקוצב לא נמצא בתוך המגנט, אבל בדרך כלל כששולחים ל-MRI צריך לסמן אם הבן אדם יש קוצב לב או לא. סלולר טלפון, טלפונים סלולריים, גם אם הם ממש קרובים לקוצב, יכול להיות קצת בעייתי, אבל בשימוש רגיל, עם דיבור רגיל, הם לא כותבים שאמורה להיות בבעיה פה. אלקטרוניק סיקיוריטי דווייסס, כמו למשל הדלת הזאת שאנחנו עוברים בפנים, שמזהה כל מיני נשקים ודברים כאלה, גם יכול להיות בעיה,
אבל כנראה אם לא שוהים בפנים אלא רק עוברים מהר, זה לא אמור לעשות בעיות. אבל כמובן צריך לשים לב לדברים האלה. טוב, זה היה קצת על קוצב לב. דיברנו על מהו קוצב לב, שהוא מקצב, הוא יכול לקצב כל מיני מקומות, עלייה, חדר, הוא יכול כן להגיב, לא להגיב, הוא יכול לעשות איניביציה, הוא יכול לעשות טריגר. דיברנו על אינדיקציות, הברדיקרדיות, אבל גם ה-AV בלוקים, וגם לפעמים הטכיקרדיות שאפשר לטפל בהן בעזרת קוצב לב. סוגים של פייסמייקר שמסומנים על ידי אותיות, 3-5 אותיות, בדרך כלל זה VVI או DDD. דיברנו קצת על הקומפליקיישן שיכולים להיות, טכיקרדיות, פייסמייקר סינדרום, וגם דברים סביבתיים שיכולים להפריע לקוצב לב. תודה רבה לכם. אם יש תיקונים מאוד תוספות, וכשלכתוב זה היה על קוצבי לב מ-מרק מניו, תוכלו למצוא את זה באינטרנט בחינם.